טה-טה-טה-טם. יאללה, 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 יאללה. עדן. ג'ינה וג'ינה וג'ינה, ג'בנה לארוס וג'ינה. גל, בוא שנייה. ג'ינה וג'ינה, בואי מה יש לי פה. ג'ינה וג'ינה וג'ינה, ג'בנה לארוס וג'ינה. איזה יופי. ידיים למעלה. לה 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 אורצ'וק, מה עם זה? ומה עם זה? כן. איזה יופי. בוא תראה מה שיש לנו מאחורי הדלת, בוא תראה. מה יש מאחורי? נו, תעשה עוד פעם. Ba-da-dum, ba-bum, ba-da-dum, ba-bum.